משה רבינו מפחד לעלות למעלה. למה? מקום, שרפים, אופנים, חיות. בואו נקרא ברשותכם קטע מפסיקתא רבתי. פסיקתא רבתי נקרא פסיקתא רבתי במאמר שנקרא מתן תורה. תנו רבנן, בשעה שעלה משה למרום, באותה שעה בא ענן ורפס כנגדו. משה רבינו עולה למעלה, עולה להר, והוא לא יודע איך נוסעים למעלה. זה פעם ראשונה שמישהו עולה לרקיע, אין לו מידע מדויק איך עולים לרקיע. איך עולים לרקיע? אתם יודעים איך עולים לרקיע? ביציאת נשמה, אני יודע שעולים לרקיע. פה משה רבינו עולה לרקיע, איך עולים? הוא לא יודע. הוא עולה להר ויש שם ענן, ולא היה יודע משה אם נרכב עליו או לאחוז בו. מה עושים? מתיישבים על הענן או מחזיקים אותו? אולי זה ככה כמו מטוס. הוא לא יודע מה עושים. יפה מאוד. מה עשה? מיד נפתח הענן. הענן נפתח, ברוך השם הרקולס, נפתח מאחורה, נפתח, ונכנס משה בתוכו, שנאמר, פסוק בפרשת שבוע, פסוק אחרון, ויבוא משה בתוך הענן. משה רבינו נכנס בתוך הענן, יופי, הענן סגר את הדלת, ומשה רבינו בפנים. ויחס הענן, ונסעתו הענן, והיה מהלך ברקיע. יש נחיתה. כשרבינו הגיע לרקיע, יורד, הענן נפתח, משה רבינו יורד. יש קבלת פנים. ממתין לו מלאך שנקרא קוף מם וו א' למד. זה השם של המלאך. המלאך הזה הוא ממונה על 12,000 מלאכי חבלה. 12,000 מלאכי קבלה, בבקשה תדעו מה מחכה לנו שאנחנו נוחתים מיד. 12,000 מלאכי חבלה, המלאך הממונה נקרא קוף מם וו א' למד. אני לא אומר את השם, כי אומרים שאסור להגיד את השמות האלה. יפה מאוד. אומר לו, אומר המדרש, והיה ממונה על 12,000 מלאכי חבלה שיושבים בשער הרקיע. באמגרישן, בכניסה, שם מחכים לך 12,000 מלאכי חבלה. גער משה רבינו, גער במשה רבינו, המלאך הזה שנקרא קוף מם וו אלף למד, ואמר לו, מה לך בקדושי עליון? מה אתה מחפש פה? אתה בא ממקום תינופת ועולה למקום טהרה? ילוד אישה במקום אש? מה אתה מחפש פה? אומר לו המלאך. אומר לו משה רבינו, סליחה, בן אמרם אני משה בן אמרם, באתי לקבל תורה לישראל. הוא אומר לו, אני לא קיבלתי הודעה. לא קיבלתי שום הודעה שאתה אמור להגיע, אתה לא נכנס. שמעת? זהו, לא הגיע הודעה, לא נכנס. יפה מאוד. אני מקריא לכם רבותיי בדחילו ורחימו. פחד לומר את הדברים, אני רק מקריא. כיוון שלא הניחו, היכהו משה. משה נתן לו מכות. ומה קרה כתוב מהמקום הזה? ואיבדו מן העולם. משה רבינו מגיע, מחכה לו מלאך חבלה, הראש של מלאכי החבלה, קוף מם וו אלף למד, מכה אותו משה רבינו ומאבד אותו מן העולם. יפה מאוד. והיה משה מהלך ברקיע כאדם שמהלך בארץ. נו, עכשיו הוא יכול להיכנס, הוא מתקדם. הוא מגיע לשלב נוסף. מחכה לו מלאך אחר, קוראים לו ה' ד' ר' נ' י' א' למד. זה השם שלו. שהוא גבוה מהמלאך הקודם ב-60 ריבו פרצאות, וכל דיבור שיוצא מפיו יוצאים שני ברקים של אש. כיוון שמשה רבינו שמע אותו ואמר לו המלאך, מה לך בקדושי עליון? מה לך בקדושי עליון? 5 מילים, כל אחד שני בומבות של ברקים של אש. ראה את זה משה רבינו, כיוון ששמע קולו נבהל, התחיל משה רבינו לבכות. פרץ בבכי. אומר משה רבינו לענן, קח אותי למטה. אומר, לא, הגעתי בטעות, בוא. אומר, זה לא פה. לא פה, אני קיבלתי הזמנה, לא. זה ככה זה הזמנה, קבלת פנים כזאת, קח אותי למטה. באותו שעה יצא בת קול, ואמרה למלאך הזה, ה' ד' ר' נ' י' א', דעו לכם שמימיכם אנשי מריבה אתם, שביקשתי ליתן לברוא את האדם, נעשיתם לפניי קטגור, ואמרתם האנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. גמרא מסכת סנהדרין, דף למד ח'. יפה מאוד. ולא עזבתם אותי, לא הנחתם לברוא את האדם, עד ששרפתי ממכם כיתות באש. מכירים את הגמרא? הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ושרפם. יפה מאוד. עכשיו אתם עומדים במריבה, ואין אתם מניחים אותי ליתן תורה לישראל, שאלמלא אין ישראל מקבלים את התורה, אין דירה, לא לכם ולא לי בעולם.
כיוון ששמע המלאך הזה כך, אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך. לא ידעתי ברשותך בא, לא ידעתי, לא היה לו תו ירוק. מאיפה אני יודע? שהוא יכול להיכנס. אין לו הזמנה, הוא לא הציג הזמנה. איך אני יכול לתת לו להיכנס? עכשיו שאני שומע שהוא מוזמן, עכשיו אני אהיה תלמיד שלו. אני אלך לפניו ואני אזריך לו את הדרך. יפה מאוד. המלאך הזה נעמד במלווה את משה רבנו. הגיעו למקום אחר, עד המקום השליטה שלו. יש מלאך חדש. קוראים לו סמך נון דלת למד פי וו נון. יפה מאוד. הגיע לשם המלאך הקודם, משה רבנו, אומר, עד כאן, זה הרשות השיפוט שלי. מכאן, אתה עובר לרשות שיפוט של מלאך אחר. שלום לך, תודה רבה. שלב הבא, צריכים להיכנס. יפה מאוד. הוא מגיע לשם, מגיע המלאך הזה, כיוון שראה משה את המלאך הזה נבעל בפניו, וזלגו עיניו דמעות, הוא ביקש לחזור עם הענן. קח אותי בחזרה. מי יודע, כל רקיע כזה סיפור, אומר, קח אותי, עזוב, קיבלתי הזמנה, תראה מה שאני מחכה עם ההזמנה הזאת, נפלא ביותר, מפחד שלא ישרפני. מיד ביקש רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, מבקש משה רבינו רחמים מהקדוש ברוך הוא. רבותיי, הוא ביקש הזמנה, לא? אמרת, הזמינו אותו, תראה איזה הזמנה. הזמנה, עוד מלאך, עוד מלאך, כולם עוצרים אותו בדרך. מיד שמע הקדוש ברוך הוא את הבקשה של משה רבינו, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, בואו ראה כמה חביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. באותה שעה ירד הקדוש ברוך הוא בעצמו מן כיסוי. הקדוש ברוך הוא ירד מכיסא הכבוד. ועומד לפני המלאך. הוא נעמד לפני המלאך עד שעבר משה רבינו. ועל שעה זו נאמר, ויעבור השם על פניו. הקדוש ברוך הוא נעמד חציצה בינו למלא המלאך, אומר לו משה רבינו, תעבור מאחורה. תעבור, תעבור מאחורה. רבותיי, חשבתם נגמר? זה מדרש ארוך מאוד, אני לא רוצה לקרוא אותו בפנים, כי ייגמר השיעור. מה למדנו מכאן? כשמשה רבינו אומר לסקנים, בבקשה תתפללו, משה רבינו יודע מה מחכה לו שם. מה? משה רבינו יודע מה זה מלאכים. הוא יודע מה מלאכים יכולים לחולל. אומר רבינו משה, בבקשה תתפללו עליי, שאני אעלה לשלום ויחזור לשלום. לא יודע מה מלאכים יעשו לי. קיבל הזמנה עם הזמנה ביחד. רבותיי, גמרא בשבת פחת, אני לא אקרא את זה בפנים, אני מביא פה המדרש. שבת פחת, משה רבינו כבר מגיע ליד כיסא הכבוד. מה שואלים מלאכי השרת? מה לא יושב בינינו? מה הוא עושה פה? מה זה מה הוא עושה פה? מה חשבת? שהוא התפלח מהגלגל של המטוס? מה חשבת? מה זה שאלה את מה הוא עושה פה? מה קרה? ילוד אישה, פעם ראשונה שאתה אומרים ילוד אישה? מה, חנוך לא היה למעלה? חנוך היה בן אדם ועלה למעלה. יצחק אבינו לא היה בעקדה, אחרי העקדה לא עלה לגן עדן. מה זה מה ילוד אישה בינינו? מה אתם שואלים בכלל? מה חשבת? איך הוא הגיע לפה? טוב, אותה שאלה של המלאכים. אומר הקדוש ברוך הוא לקבל את התורה בה. אמרו לו, מה חמודה גנוזה שגנוזה אצלך תף תף קוב עם דורות לפני בריאת העולם? אתה עומד נתנה לבשר ודם? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תענה להם. מה אומר לו משה? אני מפחד לענות להם, למה? שמה ישרפוני בעבל שם. מה אתה מפחד? הזמנתי אותך, אבל יש לך כרטיס הזמנה, אתה אצלי, הכל בסדר. מה אתה מפחד? אומר משה, אני מפחד. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אחוז בכיסא כבודי, למה צריך לאחוז בכיסא הכבוד? תגיד למה אחי, אל תיגעו בו! הוא עורך הכבוד שלי! לא? מה הוא אומר לו? תחזיק בבקשה בכיסא ותענה להם תשובה. מה זה? רבותיי, אין לנו מושג מה מתנהל בבית דין של מעלה. אין לנו מושג מה זה מלאכים בפמליה של מעלה. כשמשה רבינו פונה אל הזקנים, הוא אומר בבקשה, שבו לנו בזה, תתפללו עליי, משה רבינו ידע מה קורה במרומים. משה רבינו ידע מה מלאכי השרת מסוגלים לחולל לו. ולכן משה רבינו מבקש, בבקשה, שבו לנו בזה, תתפללו עליי. למה? כדי שאני אחזור בשלום.